בסרטון הזה אנחנו נדגים איך להחליף גומייה בניאגרה סמויה של חברת גרוהן. דבר ראשון, אם יש לכם נזילה גדולה, צריך לסגור את המים בברז הראשי. יש ברז נוסף שנמצא פה בפנים. כרגע אם יש לכם נזילה גדולה ועוד לא פתחתם את זה, סוגרים את הברז הראשי. ודבר ראשון אנחנו צריכים לפתוח את המקצה הזה. בדרך כלל הוא סגור פה עם סיליקון. פתחתי כבר מראש, לוקחים סכין יפני, פשוט בעדינות חותכים את הסיליקון מסביב ופותחים את המכסה הזה. יש פה כמה קליפסים, פשוט שופים אותו בעדינות כלפי מעלה ומוציאים את המכסה. בשביל הנוחיות אנחנו מנתקים את הצינורית הזאת גומי של ואקום, בשביל שנוכל להזיז את המכסה הצידה שלא יפריע לנו לעבוד. פשוט מניחים אותה או בפנים או בחוץ. ככה נראה המנגנון מבפנים. המנגנונים הסמויים קצת קשה לעבוד איתם, הכל סגור. כאן יש לנו את המצוף, פה נמצאת הגומייה, וכאן בצד, יכול להיות אצלכם במקום אחר, נמצא הברז שאנחנו יכולים לסגור את המים, כדי שנוכל לסגור את המים רק באסלה, ושכל המים שיהיה לנו מים זורמים. קצת קשה אפילו עם מצלמה להיכנס לכאן. פה בצד יש לנו ברז, אתם יכולים לעקוב לפי איך שהצינור הולך, מן הסתם שהוא יוצא מהנקודה. ופה בפנים יש לנו בורג שאנחנו צריכים לסובב, זה ברז כביכול, אבל צריך לסובב אותו עם מברק. אז אנחנו סוגרים את הבורג הזה, ואז אנחנו מפסיקים את המים. מאוד קשה גם לצלם וגם לסגור, אבל ננסה. פיזית אי אפשר לראות את הבורג, רק מכניסים את היד ומנסים למשש. סגרתי את המים. עכשיו ניתן לראות שניקסתי את כל המים, וזהו, המים כבר לא יוצאים משם אחרי שסגרנו את הבורג. שלב הבא, הגומייה שלנו נמצאת כאן למטה. אנחנו צריכים להוציא את הדבר הזה. הוא יוצא על ידי סיבוב נגד השעון, שליפה כלפי מעלה. מסובבים אותו טיפה ושולפים. ככה נראה כל המנגנון הזה. הגומייה נמצאת פה, היא יוצאת, אנחנו פשוט מוציאים אותה, קונים אחת חדשה, מחליפים, ככה מחזירים אותו בחזרה. יש פה חריץ, זה הצינורית של הוואקום. ברגע שאנחנו מכניסים לפה אוויר, הוא מרים את המנגנון, והמנגנון הזה סותם את הצינור שמגיע לאסלה. ככה נראה המנגנון, אנחנו מכניסים אותו בחריצים ומסובבים, נועלים אותו. זאת התושבת, איפה שהגומייה יושבת, ויש כאן את החריצים האלה שנכנסים פה, מכניסים את זה ונועלים. אחרי שהחלפנו את הגומייה, אנחנו מחזירים הכל בחזרה לפי אותו סדר פעולות ופותחים את הברז. כשאנחנו מחזירים, אנחנו כבר לוקחים טיפה זווית כמו שזה היה, כדי לפגוע בחריצים. ועושים נעילה הפוך,
עם כיוון השעון, פתחנו נגד כיוון השעון, עכשיו עם כיוון השעון. אפשר לבדוק עם היד לפני שמחזירים הכל, להרים את זה טיפה עם היד למעלה, לראות שזה עומד טוב, מחזיק את המים. פותחים בחזרה את הברז. אנחנו שומעים שהמים מתחילים לזרום. זהו. מחזירים בחזרה את הצינורית שהוצאנו. ולפני שסוגרים, עושים בדיקה שהכל עובד. אנחנו רואים שהמים לא זורמים, מורידים את המים, עוד פעם. זהו, אחרי שאנחנו מוודאים שאין לנו נזילה, אפשר לסגור את המכסה בחזרה. אפשר להוריד את הסיליקון הישן, אם אתם רוצים לסתום את זה שוב נשים סיליקון, אפשר גם בלי. אם אתם רוצים לשים סיליקון, אז מורחים סיליקון, או שסוגרים וממלאים את הסיליקון מהצדדים. זהו, זה בעצם כל ההחלפה. יחסית פשוט. תודה על הצפייה.